משהו פה מוזר? זה מוזר לאבד אדם קרוב. רגע אחד הוא יכול להיות איתך, ואז בשני פתאום... לא, לא, לא זה. זה? מנהגי אבלות. והוא? אבא שלך? הכחשה. תראו משהו. נועה נתנה לי את זה, לפני שהיא... אתם יודעים. מה זה אומר? אין לי מושג. היי. כשאמות משהו ממך בי, משהו ממך בי, ימות איתך. היי. נועה! איך הלכת לנו ככה? נועה! איך הלכת? שחר, אנחנו חייבים לדבר דחוף. בוא. אני לא מבין מה היה כל כך דחוף שלא יכל לחכות עד אחרי ההלוויה. תכף הכל עומד להיגמר. משהו שהיית חייב לדעת כבר מזמן. מה זה? ראשון בבחורה, ב-27 לשישי ב-YES VOD Kids, והחל מ-1 ביולי בקידס.